שלום כולם, כאן ניה פיילר, זאת התחזית האסטרולוגית. אני יודעת, הרבה זמן לא הייתי כאן, בערך 4 חודשים. אני מצרפת וידאו נפרד למי שרוצה, מי שרוצה לצפות, להבין יותר על החיים האישיים שלי. זה לא יהיה בתוך הסרטון המקצועי של התחזית הקרובה. אבל אני הרגשתי שאני חייבת לכן הסבר, ולכן עשיתי וידאו נפרד שבו אני מפרטת על 4 החודשים האלה. מי שרוצה, מוזמנת. אז איזה זמן יש לנו בשמיים? איזו אנרגיה? ובכן, מי שעקב או עקבה בעבר יודעים עוד. הזמן הזה הוא לא זמן קל. אנחנו נמצאות בשנים מאוד מאתגרות, עם שינויים מאוד מהירים, שנותנים לנו את ההרגשה שאנחנו עוקבים אחרי המציאות, במקום שהמציאות תעקוב אחרינו. ספציפית, הזמן הזה המרובע בשמיים, בין מאדים, כוכב האנרגיה הזכרית, לבין פלוטו, כוכבו של הקרב, אל הרי הגעש, מגביר את האינטנסיביות הרגשית של כל אחת ואחד מאיתנו, ועלול לגרום למופעים רגשיים בלתי מרוסנים. עכשיו, ככל שאנחנו בני אדם עדינים ומתורבתים יותר, המופעים האלה יכולים להיות גם כאלה. וככל שאנחנו לא, המופעים האלה יהיו לו. באסטרולוגיה זה זמן אלים במיוחד, שהרבה אסטרולוגיות ואסטרולוגים הזהירו מפניו ודיברו על הרמה הכללית שבה בעצם יכול להתלקח מהלך מלחמתי יותר נרחב או יותר אינטנסיבי וקשה. דוגרי, אנחנו נמצאים בזמן שכולנו צריכים וצריכות להתפלל שמה שקורה בין ארצות הברית ונאטו לבין רוסיה, סין וקוריאה הצפונית, איראן, כל הציר הזה אל מול המערב, לא התפתח לכדי מלחמת עולם שלישית בשנים הקרובות. באמת להתפלל, ואפילו הייתי אומרת להיות אקטיביסטים ואקטיביסטיות בנושא של שלום, שלום עולמי, שלום מקומי, שלום פנימי. כי אני לא רוצה שנגיע לזמנים שבהם הקורונה תיראה לנו כמו חופשה רטובה, כמו חלום רטוב, כמו חופשה באיזה מקום רך לעומת המציאות שבה אנחנו עלולות למצוא את עצמנו בעוד כמה שנים. זה באמת זמן מאתגר לכל בן אדם, הן במובן האישי והן במובן הקולקטיבי. כל אחת מאיתנו היא טיפה בתוך הים, אבל אנחנו הים הכי חשוב שהאנושות אי פעם חיה. עד היום אנחנו יחידת עילית של נשמות, ודווקא בזמן הזה שהחושך מרים את ראשו, שהייאוש, התסכול, הכעס, הרוע מרימים את ראשם, אנו מלבות את אש האהבה, השמחה, האופטימיות, אבל לא הנאיביות. והקו הוא דק ודינמי. אז מצד אחד יש לנו את המרובע הזה בשמיים, מצד שני כוכב התקשורת והמהלכים שלנו נמצא במשולש לשבתאי, וזה הופך אותנו לבוגרים ובוגרות יותר, לאחראים ואחראיות יותר, הן במילים שלנו והן במהלכים שלנו. אך או יא, באותו הזמן הוא עושה גם מרובה לנפטון, שההשפעה שלו על המילים שלנו והמהלכים שלנו היא בדיוק הפוכה. כלומר, מכניס לנו איזשהו חוסר ריאליזם בקשר למהלכים ולמילים, שיכול להתבטא במילים לא אמיתיות, מחשבות לא אמיתיות, מהלכים לא ריאליסטיים. אז לשים לב לאיזון בין השניים. צד אחד לא להיות בוגרים אחראיים קשים מדי, צד שני לא להיות נאיבים ורומנטיים מדי. שניהם בשמיים כרגע. מרקורי עושה גם משושה למאדים, החל מהרביעי חמישי ככה בדיוק זה מגיע לזה, והאנרגיה של הדבר הזה היא בעצם קודם כל גורמת למילים שלנו להיות יותר ישירות, לפעמים גם יותר לעומתיות, אבל קשה לנו יותר להסתיר את הרגשות שלנו. הם יוצאים החוצה בצורה קלה יותר או אימפולסיבית יותר. אנחנו יכולים להילחם על מה שחשוב לנו יותר טוב, אבל שנייה אחרי זה מרקורי עושה גם מרובה ליופיטר, ההשפעה של שניהם ביחד עלולה ליצור שלשול ורבלי. אנחנו עלולות לומר
או לעשות מהלכים נרחבים מדי, גדולים מדי, פתוחים מדי, שאנו נצטער עליהם אחר כך. אנחנו יכולות להיות ישירות מדי, כנות מדי, ולא מספיק רגישות לאחר. לכן צריך לשים לב לזה. טקט הוא דבר מאוד חשוב בשבועות הקרובים. ב-9 ביולי השמש תהיה במשושה לאורנוס. הדבר הזה יוסיף לנו כוח, הדבר הזה יוסיף לנו אנרגיה ומהירות שתאפשר לנו לקלוט דברים יותר מהר, להתעדכן יותר מהר, להכניס את החדש של חיינו יותר בקלות, וזו השפעה מבורכת שנשארת איתנו בזמן הזה. כשאנחנו מגיעים אל 13 לחודש, אנחנו חווים ירח חדש בגדי, שהוא ירח לא קל, זה לא זמן נחמד בשמיים, זה זמן שאנחנו מרגישות שאולי התמיכה שאנחנו מקבלות היא לא מספיק טובה, שאנחנו צריכות לעשות הכל לבד, ואנחנו עלולות להגיב על זה בצורה אינטנסיבית מדי. שימו לב, תזכרו את המילים שלי. זה טוב להבין את הרגשות שלנו בזמן הזה, וזה טוב להבין מה אנחנו צריכות לשנות כדי שאנחנו נרגיש יותר טוב בזמן הזה. זה לא הזמן לפעול על פי הרגשות שלנו, ובמובן הזה אני רוצה לשתף אתכם במשפט מופלא של קיאנו ריבס, שהגיע אליי באינסטגרם לפני כמה ימים. הוא אמר, גדילה והתפתחות אמיתית זה כאשר אנחנו פועלות יותר על פי הניסיון האישי שלנו, ופחות על פי הרגשות העכשוויים. וזה מאוד מאוד נכון, וזה בכלל עצה טובה לחיים, ועצה מצוינת אפילו לזמן הנוכחי. ב-16 לחודש, 16 ליולי, אנחנו נגיע אל זמן בשמיים שנקרא קזים, ממרקורי, אל התקשורת והמסחר, מגיע בעצם אל המלך, אל השמש, ונכנס ללב השמש ומקבל את כוחה. זה זמן לזרוע מהלכים מחדש, זה זמן לזרוע מחשבות, זה זמן לדמיין את עצמנו בעוד 3 חודשים, זה זמן להתחיל מעגלים חשובים במובן הזה, שקשורים לסביבה שלנו, לעבודה שלנו, ולכל מה שאנחנו מחליפים ומחליפות איתה. אני מאוד מקווה שאתם התגעגעתם ונהנתם מהתחזית הזו, ואני רוצה להזכיר שאם אתם רוצות לפנות אליי לקורס חדש שמתחיל, קורס מתחילות או קורס מתקדמות דרך הזום או פרונטלי, כמובן לייעוצים אישיים, לפנות אליי, כל הפרטים בסיום הסרטון. נשמח לשמוע מכם, שנחיה חיים ארוכים ונשגשג. הגבירו אור. כניה פיילר, להתראות.